סטריקלנד עכשיו לדאוסון בום. נו, עימותים בין הקהל לשחקנים, שהגזרה כן נראית כרגע מקוממת עם לא מעטים ודברים. דרוקר אומר, הגנת הפיק אנד רול שלנו לא טובה מספיק. תרימו רבה שם, הגנת על אחד על אחד בנוסף. קרדיט גדול לשחר אמיר על עבודת הגנה יפה, ארז. כן. שון דאוסון עכשיו, בין שלושה, ותראה את המהלך הזה של שון דאוסון. את המהלך הזה, הנה, אחד, שינוי כיוון, אופ. טילמן. גביע זה, הלו, זה משחק... משחק שמשנה עונה, כי הם לא היו רחוקים אך כפסע או אך כשריקה מאשר להניח בכל ירושלים. כן, אבל בואו נגיד, המשחק של ירושלים אחרי הפועל תל אביב חשוב, אם הפועל ירושלים עושה עוד צעד, לא מבחינת יכולת, מבחינת המצב בטבלה. חולון מתקרבת למאה גם היום, ודאוסון עם נתיב יפה לטבעת, תסיים באין מפריע מעל לוטטי. שון דאוסון 20.